טוב, חמודי, האוטובוס הגיע, אני מקווה שנספיק להגיע בזמן. אוטובוס? את מתכוונת מטרונית. אוקיי, מה ההבדל? בואי אני אראה לך. אל תדאגי, ליען שלך תגיעי מהר יותר משחשב. המטרונית שאת רואה כאן תומכת מערכת חכמה וחדשנית להסעת המונים במטרופולין חיפה. היא פרוסה על פני כ-40 קילומטר בשלושה צירי תחבורה ו-120 רמזורים שטופלו במיוחד כדי לייעל את התנועה בעיר. מדובר בעצם במיזם ראשון ויחיד במינו בישראל, בניהול, תכנון וביצוע של יפה נוף, אשר משפיע על פרויקטים נוספים ברחבי הארץ. מה אתה אומר? הסוד שהופך את המטרונית למערכת התחבורה הציבורית היעילה ביותר במרחב העירוני, הוא שהמטרונית נהנית מנתיב ייעודי וממערכות ניטור ובקרה מתקדמות, המזהות את התקדמות הנסיעה בכל רגע נתון, מפנות את הדרך באמצעות העדפה ברמזורים לאורך התוואי כולו. בנוסף, הרמזורים מחוברים למרכז ניהול ובקרה תנועה מטרופוליני, המנהל את מערך התנועה 24/7 וערוך לתת מענה בכל אירוע חריג. ומה עם שאר הנהגים, המכוניות והולכי הרגל? אז זהו, המורכבות והאתגר בתכנון העדפה ברמזורים הוא לקצר ולשפר את חוויית הנסיעה של משתמשי המטרונית בהעדפה לתחבורה ציבורית, תוך שמירה על מרקם חיים עירוני פעיל לכך ששאר המשתמשים לא יקופחו. בואי ניקח את הולכי הרגל לדוגמה. תכנון הרמזור מאפשר להולכי הרגל חצייה בטוחה ורצופה של צירי המטרונית ונגישות גבוהה לרציפים. כדי לקצר את זמני הנסיעה, ניתן להתאים, לרכוש ולתקף את כרטיס הנסיעה למטרונית בתחנה, וכך נחסכות דקות ארוכות של נסיעה והמתנה. ברציפי המטרונית מוצג לוח זמנים אלקטרוני המסונכן עם אפליקציות תחבורתיות ללוחות זמנים, ואפשר לדעת בדיוק מתי מגיעה המטרונית הבאה. בקיצור, דאגנו לכולם. מדובר במערכת תנועתית חכמה, המאפשרת גמישות תפעולית, המאפשרת לשפר ולייעל את מערך התנועה בכל רגע. רואים זאת בבירור בשטח, כיצד עולה כמות המשתמשים בתחבורה הציבורית בכלל ובמטרונית בפרט, ותוך כדי תנועה את לוחות הזמנים מתקצרים. ומי החבר'ה האלה? זה רק צוות קטן ממשרדי התכנון, היועצים, מהנדסי ומפקחי המרכז לניהול ובקרת תנועה מטרופוליני, וקבלני הרמזורים האחראים לפיתוח של הלוגיקה והתכנון, הבדיקות וההטמעה, ובגדול, על הצלחת הפרויקט מאחורי הקלעים ובשטח. כחלק מהפרויקט, פותחו כלי ניהול ובדיקה ותוכנות ייעודיות, הכל תוצרת כחול לבן. ההטמעה של המערכת נמשכת ונעשית בשלבים על מנת לשפר ולהרחיב עוד יותר את השימוש בתחבורה ציבורית יעילה, המהירה והבטוחה ביותר בישראל. תשמע, זה מרתק, אבל אני אפספס את היעד שלי. אל תדאגי. עוד לא ידעת? פרויקט העדפה לרמזורי המטרונית במטרופולין חיפה הוא עוד פרויקט שנוהל בהצלחה עבור הרשות הארצית לתחבורה במשרד התחבורה על ידי חברת יפה נוף.